שלום לשר הרווחה לשעבר, מאיר כהן. לידו של מנכ"ל הקרנגדות, סיפרנו רבות כמה אנחנו עובדים איתכם, אבל הפעם אתה פה, כי גם היית בוועדת אלאלוף, ועדה שבדקה את העוני בישראל, ומיד נדבר על זה. קודם כל, אדוני, אתה יודע, אנחנו יודעים שגורשתם מהעיירה, ואנחנו מבינים את כל מה שקרה, ומצד שני זאת אכזבה כל כך גדולה, כל כך הרבה אנשים נתנו את אמונם בכם, והנה, לא הצלחתם לתחזק את זה, לא הצלחתם פוליטית להשכיל ולהחזיק את הדבר הזה. לא משנה כמה צודקים תהיו, מבחן התוצאה זה כישלון נורא גדול. לא, זה לא נכון. לא נכון. בשיח הפוליטי שהתפתח עם ראש הממשלה, זה הוא הוביל לבחירות. אגב, אני לא פוטרתי, אני התפטרתי בעקבות ההתנהגות הזאת של ראש הממשלה. לא אמרתי כך שפוטר. אולי אגב כמו. אני חייב להגיד, א', נעשו בשנתיים האלה לפחות הרבה מאוד דברים טובים במשרדים שאנחנו החזקנו, אלה היו המשרדים החברתיים הקשים. יחד עם זה, בחודש הבא לא יקבלו קצבאות 190 אלף קשישים, כי ביבי לא רצה שהם יקבלו קצבאות. ניצולי השואה קיצצו להם. תוספת לקצבאות, ניצולי השואה. בוא נדבר ניצולי השואה, כי זאת הסיבה שזימנו את שניכם בעצם לעניין. גם אנחנו טיפלנו בזה המון, עשיתם מהפכה כל כך גדולה, והנה עכשיו לוקחים 41 מיליון שקלים, אבל בעצם לוקחים את זה, נכון? מסעיף שלא נוצל בשנת 2013. לא, לקחו את זה ממשרד האוצר. ראו, כל הכספים האלה שהם לקחו מהרווחה, יש להם פטנט. יש להם פטנט. כל מה שנשאר אחרי סוף נובמבר, הם מחזירים לוועדת הכספים, בניגוד להחלטות של אנשי התקציבים במשרד הרווחה, או במשרד האוצר, או במשרד הכלכלה, בכל משרד. מחזירים את זה לפול אחד, ומשם מתחילים לגזור כאן. למה נשאר לך אחרי נובמבר כסף בקופה למלא שיניים ומשפחיים של נשאלי כבר? שוב, אחרי שבדקתי, 41 מיליון שקלים מהתקציב של הרשות, ממשרד האוצר, לקחו 40. זה לא כסף שהיה במשרד הרווחה. אצלי במשרד הרווחה כל הכסף, כל הכסף, עד השקל האחרון, נוצל. לצערי הרב, הם לקחו 61 מיליון שקלים, שעדיין אמורים לצאת לפועל בחודש דצמבר, לקחו אותם ממשרד הרווחה. לא, זה מ-2013. שוב אני אומר, ה-61 בנוסף לתקציב ניצולי השואה לקחו עוד 61 מיליון שקלים משנת 2014 ממשרד הרווחה. אני רק רוצה להגיד, זה הציניות, מה שקורה עכשיו בוועדת הכספים. זה בדיוק השיח שאנחנו התנגדנו אליו. את שאלת האם אפשר לייצר איזה פוליטיקה חדשה או איזה שיח אחר. זה בדיוק הדבר שבגללו עזרנו. תראי, לא הצלחנו לייצר, כי אנחנו נעמדנו כצוק איתן. אתם לא יודעים מה שקורה שם בוועדת הכספים. אתמול חבר כנסת חרדי התנגד, קראו לו החוצה, אמרו לו, תשמע, אם אתה תצביע, אנחנו נעביר לחינוך החרדי. חזר תוך דקה. מכך וממכר, מגעיל, זה לא מדינת ישראל שצריכה להתנהל על ידי אנשים כאלה. סיום גבאי, כמו, ישבת בוועדת אלאלוף, מה הדברים שנעצרו עכשיו לפי מה שאתם יודעים? צריך להגיד, קודם כל, אני חושב שצריך לברך את השר על הקמה של ועדת אלאלוף, והיו שם... כן, אבל הכל נעצר. לצערי הרב, הנושא של השלמת הכנסה לקשישים עניים, יש 190 אלף קשישים עניים שחיים על 2,800 שקל בחודש, שאומרים לקבל גידול בהשלמת הכנסה שלהם, הם לא יקבלו את זה. הייתה תוכנית שנקראת נושמים לרווחה להוצאת משפחות מהעוני שתיתקע עכשיו. הייתה איזושהי אמירה של סיוע ודיור הרחבה בנושא של הדיור הציבורי, גם זה לא יהיה. וצריך להגיד שגם מה שהשר מאיר כהן הצליח להעביר בכל זאת בתקציב בשנה הבאה, זה טיפה בים. העניים מיואשים, הקשישים מיואשים, הם לא הולכים להצביע לבחירות, לא בטוח שסופרים את העניים כי הם לא באים להצביע בקלפי. יש פה, תראו מה קורה בפריפריה, עשינו סקר לא מזמן של הקרן לידות, 40% מהעניים אומרים הם לא יבואו להצביע, יש ייאוש בחברה הזאת, הם לא באים להצביע כי לא מאמינים שאפשר לשנות משהו במציאות החברתית הזאת. אנחנו נשמע, אנחנו נעשה הפסקה קצרה לפרסומות ונשמע את התשובה שלך לאחריהם ונמשיך עוד. תודה רבה לכם חברים. אנחנו חוזרים לשיחה על מצבם הקשה של השכבות החלשות בעקבות ההליכה הזו לבחירות. ואתה מספר לנו המון המון דברים שנעצרו, אבל מה זאת אומרת קשישים לא יקבלו את קצבותיהם? זה לא מצליח להבין. אז אני אסביר. א', שיהיה ברור לכולם, כל הסיפור הזה הוא בגלל ראש הממשלה. בסדר, אמרתם את זה חשוב. חשוב להגיד את זה, שהציבור ידע שהציניות הזאת של ביבי נתניהו הובילה למצב כזה. אני חתמתי על תקנות בביטוח הלאומי, יש את הכסף, תקצבנו ל-2015, 340 מיליון לקשישים. 1.7 מיליארד שקלים
לטיפול בעוני. היה ברור לביבי נתניהו שבמידה ולא יעבירו תקציב, והכסף הזה לא יגיע לקשישים ולא יגיע לעניים. וביקשנו, אמרנו, תראה, אתה רוצה ללכת לבחירות, תעביר את התקציב שלא נפגע באוכלוסיות האלה ותלך לבחירות. זה לא עניין לא אותו ולא את אנשיו. לכן אני אומר לכם שהציניות בהתנהגות שלו, כל המהלך הציני והמיותר הזה, פוגע באותם אנשים שקופים שאתם ואני וכולנו ניסינו לטפל בהם. טכנית, אחרי הבחירות לא יקחו את אותו תקציב ופשוט יעבירו? לא, זה יעבור אולי בספטמבר בשנה הבאה. אוקיי. ואפרופו ציניות, אומר אתמול מי שהיה סגן שר הבריאות, מר ליצמן, שאתה באופן אישי פנית אליהם כדי כן לעשות פוטש, שאתה רוצה להתייחס את זה? לא, הוא משקר. הוא משקר? הוא משקר. בחיים לא דיברתי אף אחד מאיתנו. בחיים. תגיד לליצמן שהוא משקר. אתה אומר את זה עכשיו בטלוויזיה. אני אומר את זה, ליצמן, אדון ליצמן, אתה משקר מעולם. אבל מישהו בטח יספר. מעולם, אף אחד מאיתנו. הרי מה הם עושים היום? כל יום הם מתלבשים על איזה מישהו ביש עתיד. אתמול עשו את זה ליפעת קריב. שקר וכזב. לא היה שום פוטש. אף אחד לא הציע, בטח לא לחרדים. איזה עניין יש עם החרדים. עכשיו בואו נסכם את העניין מבחינה, ישבת כמו בוועדת אלוף, הוועדה הזו זיכרונה לברכה, נכון? יש דבר לא יצא מהדבר הזה. לא, לא, זה לא. יצאו כמה דברים. כן, אבל מה עכשיו הלאה. היו שם המלצות מאוד מאוד טובות, לצערי הרב כרגע זה ספר שיושב על המדף, אני לא יודע להגיד באמת מה ייכנס בתוך תקציב בשנה הבאה, אני לא יודע מי ילחם על הנושא של היישום של המלצות של ועדת אלוף, ולצערי הרב עניים יישארו עניים ואף אחד לא ספר אותם. לא, יש דבר טוב בוועדת אלאלוף, שיש ספר עם המלצות על כל שולחן. לא, לא, מעולם לא הייתה ועדה כמו ועדת אלאלוף. לא, אבל זה כמה כאלה כמו ועדת אלאלוף. לא, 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 תוכנית כזאת שישבו כל כך הרבה אנשים, גם האנשים מהקרן לידידות, ולא הייתה אף פעם. עכשיו אני רוצה לראות ממשלה שתתעלם מהתפוח אדמה לוהט הזה. חברים, תודה. תגיד רק משפט אחד, אומר הם לא יוצאים להצביע, העניים, הלקוחות שלכם, הקרן לידידות הלא מחזיקה היום חצי ממדינת ישראל לפחות. איך אתה מסביר את זה? האם אתה קורא להם לצאת להצביע? אני חושב שיש, א' צריך לקרוא להם באמת לצאת להצביע. יש איזה ייאוש, יש חוסר תקווה, זאת התחושה, והאנשים האלה צריכים להצביע, והם צריכים להבין שבסוף לשנות את השלטון זה דרך הפתק בבחירות, וצריך שאנשים האלה יצביעו ויגידו את האמונה שלהם. כרגע לצערי הרב, מי שמייצג את השלטון, לא סוחר את האנשים האלה. תודה רבה, ורק נגיד שוב למען הגילוי הנאות, אמרנו זה בתחילה, נגיד זה שוב, שאנחנו עובדים איתכם בשיתוף פעולה מלא, והקו לידידות שלנו מוחזק. אנחנו מפעילים בעזרתכם את הקו. תודה רבה.